אנחנו נעשה היום ככה כמה מתכונים תוך כדי שיחה עם עילית, שהיא גם נטורופטית וגם בשלנית בחסד, ומשלבת בעצם גם את התחום של הנטורופתיה עם תזונה נכונה ועם בישול מצוין. אז ערב טוב לך עילית. היי היי. ערב טוב. כיף להיות פה. כיף ומרגש לארח אותך, אז את מתחילה ואנחנו נקשקש לנו קצת על פסח, על גלוטן, על תזונה, תוך כדי. יופי, רק שימי לב שאת נמצאת במקום שאת לא מתנתקת, את מקוטעת בדיבור, אולי רק לי, אבל תבדקי. אז שלום, ערב טוב, אז אני עילית, אתי הציגה אותי, אני נטורופטית במקצוע, למרות שאני כבר כמה שנים פחות מתעסקת עם זה, מאחר ונשאבתי למטבח באופן לא מתוכנן, אבל אני הולכת, איפה שהתשוקה הולכת, שם אני הולכת, ולשם זה לקח אותי, ומה שאני מצאתי זה באמת שאפשר לעזור לאנשים לשנות את ההרגלים שלהם ואת הידע שלהם, תוך כדי שאנחנו מראים להם מה לעשות, ומכאן נולד כל הסיפור הזה בעצם של לעבוד במטבח ולהראות איך מטבח בריא עובד, ואיך נראה מקרר ואיך נראה מזווה. מזה התחילו הסדנאות ומשם כבר המשיכו, וזה כבר 5 שנים היום שזה מה שאני עושה. עכשיו, בשנה האחרונה גם גילינו את הזום, ואני חייבת להגיד שאני מאוד מאוד נהנית מהזום, ומבחינתי שלא יפסיק לעולם. זה הרבה יותר כיף לי באשר כל דבר אחר, למרות שלרבים מאיתנו זה כבר קצת נמאס, לי לא. בכל מקרה, תראו, אני חושבת ששמנו את כולכם במיוט, אבל אני לא פוחדת מאנמיוט באמצע בישול משותף, אז מי שיש לו שאלה, או אם מישהו מרגיש שאני עושה דברים מהירים מדי, או בעצם כל דבר, תוציאו את עצמכם ממיוט, תשאלו שאלה, אני מאמינה שאפשר גם בצ'אט לשאול, ואז אתי או ספי יעזרו לנו להקריא שאלות, כן? יופי, אז אפשר לשאול שאלות גם בצ'אט, anything, מה שקשור לבישול, מה שקשור לתזונה, אני מקווה שעל הכל נדע לענות לכם, יכול להיות שיתקיים פה איזה דיון, שום דבר לא מתוכנן ואנחנו ככה זורמים, אבל באמת תרגישו נוח לשאול שאלות, ואפשר לצאת ממיוט, ואחרי זה אל תשכחו להחזיר את עצמכם למיוט, כי גם אולי לא תרצו שכולם ישמעו כל מה שאתם רוצים להגיד, וגם זה גם לא יעשה לנו רעש כזה רקע באוזניים. אנחנו היום בסדנה מאוד פשוטה, ואני שמחה על הבחירה דווקא בתפריט זה, מכיוון שזה אחת הדרכים להראות לנו כמה מטבח יכול להיות פשוט, טעים ובריא. וזה באמת תפריט שהוא משקף את זה באופן מלא. ומה שנכין היום זה ירקות קארי, אבל עם טוויסט לקארי, אני אדבר על הרוטב קארי, ואני אלמד אתכם גם עוד דברים שאפשר לעשות ברוטב הזה. כלומר, היום אנחנו נעשה ירקות עם דג או בלי דג, עם טופו, בלי טופו, כל אחד יכול להוסיף מה שהוא רוצה, נדבר על זה, וגם ניתן עוד כל מיני אפשרויות לעוד כל מיני מנות עם הקארי הזה, כי המנה היא הקארי עצמו, אוקיי? אז המנה הראשונה בעצם שנתחיל להכין תהיה קארי ירקות, אני אכין אותו עם סלמון. אגב, תוך כדי שאני מדברת, מה שאני מציעה זה שכל אחד יתחיל לחתוך לעצמו את הירקות, מי שעוד לא עשה את זה. יש לי כאן דלעת שאני חותכת אותה לקוביות, בגודל הזה, פחות או יותר, סנטימטר או 2, אבל בעצם כשאתם חושבים על החתיכות שאתם חותכים, תחשבו איזה ביס בא לכם בפה. אם בא לכם ביס של חתיכות יותר גדולות, תרגישו חופשי. אני עושה חתיכות יותר קטנות, זה גם מתבשל לי כרגע יותר מהר לסדנה, וגם אני אוהבת את הביסים האלה שבכף שאני לוקחת עם הקארי, שיהיה לי גם דלעת וגם בטטה וגם קולורבי וגם תפוח אדמה, אז אני חותכת אותם קטן. אז תוך כדי שאני אדבר, כבר אתם יכולים להתחיל לקלף בטטה, תפוח אדמה, דלעת, ונמשיך לאט לאט. אז המנה הראשונה תהיה ירקות קארי, אני עושה עם קוביות סלמון, מי שרוצה יכין לעצמו קוביות טופו, אפשר קוביות בקר, קוביות עוף, פרגית, מה שבא לכם, ואפשר גם רק ירקות. נעשה גם אורז קוקוס, מנה שאני מאוד אוהבת, היא גם מאוד פשוטה, והיא גם נותנת איזה טוויסט קטן לאורז,
ממש אורז, הכל נורא נורא פשוט, אבל בכל זאת עם טוויסט, ונותן לנו איזה מנה שהיא קצת יותר עשירה. ולקינוח, אנחנו נכין עוגת שוקולד לava, אני קוראת לה, וזה בעצם עוגת שוקולד שהיא ללא גלוטן, היא מופחתת מאוד בסוכר, כלומר, אני לא מוסיפה לה עוד סוכר, אני משתמשת בשוקולד 70%, ומספיק לי הסוכר שכבר נמצא בשוקולד. אני הרבה פעמים, לעצמי אני גם מכין משוקולד 85 או 90, אז מי שרוצה לאתגר את עצמו מוזמן לקחת שוקולד כזה, אני מרחמים, ביקשתי שתקנו 70%, אבל מי שרוצה לאתגר את עצמו מוזמן, וזה התפריט שלנו. אז אני חושבת שאני גם בכוונה לא הכנתי מטבח הכנות, כי אני גם נותנת לכולם את הזמן להכין ביחד איתי, ומי שכבר הכין שפשוט יזרום איתנו על הזמן. אני מציעה להפעיל תנורים ל-180, בואו נפעיל יחד, והתנור יהיה לנו בשביל העוגה, שתוך כדי שנכין את האורז ואת הירקות וזה, אנחנו גם נכניס את העוגה לתנור. אז כבר תפעילו תנורים, וכבר בואו ביחד נתחיל במטבח הכנות שלנו. אני בינתיים חותכת לי את הקוביות, קוביות דלעת, קוביות בטטה, וקוביות קולורבי, תפוחי אדמה. אני בדרך כלל אוהבת לעבוד פה עם ירקות קשים, הם לאט לאט התרככו לנו במחבת, אבל התבשיל עצמו הוא מאוד טעים עם ירקות קשים, לכן אני פחות מכניסה נניח קרובית או קישור, אבל זו גם אפשרות, ואם מישהו מכם יש לו במקרר והוא רוצה להוסיף את זה למנה, לא להכניס את זה ביחד עם כל הירקות הקשים כרגע, אלא לקראת סיום, אז יישאר על דנטה ולא יהפוך להיות קווץ'. יפה, אז שואלים אותנו, כן, זהו, שואלים אותנו תוך כדי, אם נקבל מתכונים, אז כמובן שכן, וגם הקלטה תישלח בסיום התוכנית, וככה כשאנחנו קשקשות, ואני אומרת, גלוטן, את יודעת, זה משהו שמדברים עליו המון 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 בזמן האחרון, לי כנטורופטית יש את דעתי, אבל אני אשמח לשמוע מה דעתך באופן גורף, האם זה באמת משהו שהוא נורא והיום לכולם, או שאת יודעת, יש כאלה שכן, יש כאלה שפחות, דברי איתנו על גלוטן. אז זהו, אז תראי, זו באמת שאלה טובה. א', גלוטן, מדברים עליו בזמן האחרון, ב-20 שנה האחרונות, את מתכוונת? כן. כן, אז הוא באמת שאלה. היו תקופות יותר חזקות של ביג נו על גלוטן, עכשיו בעצם צריך להבין מהו הגלוטן כדי להבין למי הוא רע ולמי הוא טוב. גלוטן הוא בעצם, מדובר פה בחלבון של החיטה. כשאנחנו מדברים על החלבון של החיטה, אנחנו מדברים על עוד סוג של חלבון, שבעצם לגוף שלנו מאוד קשה לפרק אותו ולספוג אותו ולהשתמש בו. יש לנו עוד כמה סוגי חלבון כאלה, למשל גם החלבון הקזאין, החלבון של החלב, הוא עוד סוג של חלבון שקשה לנו לפרק אותו. עכשיו, פה צריך לסייג, לא לכולם קשה, לא לכולם זה לא טוב, זה לא טוב למי שזה לא טוב, כלומר, כשזה לא טוב למי שזה לא טוב, אז זה לא טוב, אז זה מאוד לא טוב. זה גורם נזקים קשים, גם בעיכול, גם במפרקים, זה אנחנו יודעות. אז עכשיו... באמת בעבודה שלי, אני אומרת, נתקלתי באנשים, אתה יודע, אלה שקוראים להם קיבת ברזל, או יש להם כל מיני שמות אחרים, אבל באמת, זה לא עושה להם, ולכן אני חושבת שהטרנד הזה היום, שכולם לא לאכול גלוטן, הוא לא תמיד מדויק, הוא לא תמיד נכון. נכון, אני חושבת שזה נכון, אגב, לגבי כל טרנד, כלומר, אנחנו עוברים הרבה טרנדים, אנחנו פעם טבעוניים, אנחנו פעם בשרניים, אנחנו פעם ככה, אנחנו פעם בלי שומן בכלל, אנחנו פעם מעמיסים שומן, יש הרבה טרנדים. פלאו, כן. זהו, יש פלאו, יש קיטו, יש לנו את כל המנעד. עכשיו, אני חושבת שאחד השיעורים אולי הכי חשובים שאני למדתי לאורך השנים גם בקליניקה, זה לדעת שאין דבר אחד. אין דבר אחד לכולם. יש בן אדם, ומה שמתאים לו לא בהכרח מתאים לאחר, וכל אחד מאיתנו באמת סוחב גם את ה-DNA שלו, גם את הפלורה שלו, במעיים, בוא נגיד את הרמה החיידקית שלו, את הסיפור, בין החיידקים הטובים לרעים. כן, נכון. בדיוק. אז, ושוב, לא אצל כל אחד זה אותו סיפור, ולכן אתה לא יכול להגיד לכולם באופן גורף, זה טוב לך או זה רע לך.
מה שאנחנו צריכים לראות, וזה אנחנו לומדים לאורך הזמן, ואני חושבת שגם את מלמדת את זה בקליניקה שלך, וגם אני בזמנו לימדתי אצלי, שאנשים בסוף הם הרופאים הכי טובים לעצמם. כלומר, אני מצפה ממטופל שיבוא ויגיד לי, אני יודע מה עושה לי טוב ומה עושה לי רע. והרבה פעמים, דרך המידע הזה, הרבה יותר... נכון, אבל הרבה פעמים זה מידע מאוד רלוונטי, זה מידע שאם אנחנו נקשיב לו, אנחנו נדע לפענח יותר טוב מי הבן אדם שיושב מולנו, ולעזור לו. עכשיו באמת, הרבה אנשים שסובלים מכל מיני דלקות חוזרות, או ממערכת עיכול מאתגרת ומאותגרת, אפשר כבר להגיד שאם אנחנו נוריד לו, זה אנחנו יודעים היום, את יודעת, בתוך כל הפרקטיקה שלנו, אנחנו כבר יודעים היום להגיד שאם הוא יוריד גלוטן, ואם הוא יוריד דברי חלב, בטח 50-70% מהדברים שהוא סובל מהם, ייעלמו כלא היו. וזה פלא. ולכן אני חושבת שהגלוטן, יש בו, צריך להסתכל עליו בחשד, אבל לא כולם. זה, אני חושבת, אולי עניתי תשובה ארוכה מדי, אבל זה מה שאני חושבת. לא, זה בסדר. מה, את יודעת, זה בדיוק מביא אותנו עכשיו לפסח ולמצות, כי הרבה מאוד אנשים, את יודעת, סובלים מאוד מאוד בפסח מהמצות, אבל יש כאלה שזה החג שלהם, כי בעצם אין שמרים בתוך המצות. אז את יודעת מה? תספרי לנו אם את יודעת להכין מצות. תראי, אני תכף אענה לך על זה, אבל אני חושבת, אולי דבר אחד חשוב שלא אמרנו, שחלק מהדברים הגרועים בלחמים שאנחנו אוכלים במאה הזו, לא קשורים בהכרח לגלוטן, הם קשורים באמת לשמרים, להתססה, לחיטה המהונדסת שאנחנו אוכלים, אוקיי? מהונדסת גנטית, נכון. בדיוק. עכשיו, אם תקחי למשל חיטת קוסמין, שהיא מכילה גלוטן, אבל היא חיטה קדומה יותר, היא חיטה, א', לא מהונדסת, ב', היא חיטה היא שומרת על יציבות המון שנים, זה חיטה שפעם נהגנו לאכול אותה, אז היא למשל הרבה פחות מזיקה, הרבה פעמים שתראי בן אדם שאוכל לחם, סובל, הבטן שלו מתנפחת, אם תתני לו חיטת קוסמין, ותגידי לו, תעשה את הלחם שלך בבית, ואל תשתמש בשמרים, אל תשתמש גם בקמח רגיל שאתה קונה, לא תשתמש בחיטת קוסמין, קוסמין מלא, או אפילו לא חייב להיות מלא, ותעשה לך מחמצת, תציס את הבצק שלך באופן ידני, בשיטה העתיקה, במתודה שהגוף שלנו משווה לה, תראי שהוא לא יסבול מכלום. כלומר, לא תמיד זה הגלוטן, זה מה שרציתי להגיד. עכשיו, זהו, מישהו כאן שואל, כן, מישהי כאן שואלת אם קמח קוסמין באופן גורף, או חיטת קוסמין, היא באופן גורף לא מהונדסת. למה לא הכנת לנו ככה יין? כולנו צריכים להודיע לכולם להכין כוס יין ביד. תראי, כולם נמצאים באזור המטבח שלהם, כולם יכולים למזוג. נכון, כולם מוזמנות למזוג כוס יין. אני בשעה הזאת של הערב אין סדנת זום שאני מעבירה בלי, זה כמו... ההיכרות שלי איתך גם בצהריים. תגידי לי רגע. אל תגלי סודות. תגידי לי, גם כל חיטת קוסמין היא לא מהונדסת? אני לא בטוחה, זה משהו שצריך לבדוק אותו. אני רגע עושה איתך פאוזה, ומה שאני עושה עכשיו זה לוקחת או שמן זית, או שמן קוקוס, גם מאוד יתאים למנה הזאת, זה בעצם שני השמנים שאני עובדת כמעט רק איתם במטבח, אני לא עובדת עם שמן קנולה, לא עם שמן סויה, לא עם שמן דקלים, כמעט אף שמן אחר, שמן זית, כבישה קרה, כתית מעולה, כמובן, אבל, או שמן קוקוס, שגם נעשה בכבישה קרה, יוצר בכבישה קרה, וזה מבטיח לנו את האיכות שלו. עכשיו, יש דיבייט על שמנים, נוכל לדבר על זה אחר כך, בגדול, אני שמה עכשיו שמן זית, שימו איזה שמן שבא לכם, משהו כמו 2, 3, 4 כפות, כמה שאתם מרגישים, ואנחנו נחמם את השמן, ותוך כדי אני אתחיל את כל הקוביות של הירקות הקשים, לשלוח פנימה למחבת. אז יש לי פה קולורבי, עשיתי, עוד לא עשיתי קולורבי, אני אעשה עכשיו קולורבי, שמתי תפוחי אדמה, שמתי בטטה, שמתי דלק, קולורבי, מה שאני אעשה, אני
קודם כל אחתוך אותו בשני הקצוות שלו, ואז אני אתחיל פשוט לקלף ממנו את הקליפה, ככה בצורה מעוגלת. אני משתדלת לא לבזבז יותר מדי חומר, אבל זאת השיטה שהכי קלה לי, כי אני חושבת שאם קולפן הוא קצת יותר סרבן הקולורבי, אז תראו, זה היה יחסית מהיר. גם תנסו לחשב כמויות, כן? אני עכשיו עושה משהו מאוד ביתי, אין הרבה אנשים עכשיו בבית, אז אני לוקחת אחד מכל דבר, לקחתי תפוח אדמה אחד, חתיכת דלעת, בטטה אחת, קולורבי אחד, לי זה יספיק, תחשבו לכם. גזר גם יתאים? גזר יכול להיכנס פה, אני היום לא שמתי גזר, אבל ממש אפשרי בהחלט. את מקפידה על צבעים, זאת אומרת, בכוונה שמה את קולורבי כמשהו בהיר יחד עם הכתום, או שאין לך... אז אני משתדלת להשתמש, קודם כל בכל הקשים שאני מכירה, כי הם מאוד כיפים. וגם מבחינת ההרכבים של הירקות, זה אנחנו כבר יודעים, שככל שאנחנו נעשה יותר סוגים, נשתמש ביותר סוגים ונגוון, אז יש לנו מנעד יותר רחב של ויטמינים, של מינרלים, של טקסטורה בפה שלנו. תגידי לי, אין בצל? את לא פותחת עם בצל תכשיר כזה? עכשיו, תראו, אפשר לפתוח את זה עם בצל ולעשות את זה בפירוש, כן? אני עושה כרגע בעצם את השיטה הכי פשוטה. כלומר, מה אני רוצה להראות לכם? זה לאו דווקא מנת חג, למרות שאתם כתבתם לקראת הפסח, אני רוצה להגיד שזה דווקא היא מנה נחמדה לפסח, אבל אני חושבת שמה שיותר חשוב לנו להראות כאן, זה מה אתה בא הביתה, אתה רעב, אתה רוצה להכין משהו צ'יק צ'ק, ושיהיה מזין ושיהיה טעים, ושגם תוכל להגיש אותו כמשהו לאירוח, לאורחית שלך, זאת המנה. עכשיו, מי שמשתמש בדג או חתיכות של עוף או טופו, זה גם הזמן עכשיו לזרוק פנימה ככה את כל הקוביות. זאת אומרת, הירקות עוד לא מוכנים ואת כבר מוסיפה את הדג. כן, אני אסביר לך למה. אני קודם כל צורבת את כל הירקות וגם את הדג, אני צורבת את כולם יחד, אוקיי? תשימי לב שעוד לא הכנתי כאן כלום, לא שמתי כאן כלום. לא תבלינים. לא שמתי שום, לא שמתי תבלינים, לא שמתי שום דבר. מישהו כאן שואל לגבי התפוחי אדמה, האם התזה שצריך להשרות אותם במים לפני כדי להוריד אולי את רמות מילנים, וזה את לא בעניין? תראי, מי שלא רוצה מילנים, שלא ישתמש בתפוח אדמה. אגב, כשאני עושה את זה לעצמי, אני גם לא משתמשת בתפוחי אדמה, משתמשת רק בקולורבי וכל היתר. אני בכלל משתדלת לא להשתמש יותר מדי בתפוח אדמה, כמו שאת אומרת, הוא באמת מלא במילנים, וזה סוכרים שמשתחררים לנו בדם בצורה כל כך מהירה, והופכים לנו לסוכר, לגלוקוז בדם, יותר מדי מהר, לא יודעת, חבל לי על זה. לא בוער לי, כן. עכשיו, גם מה שאני עושה, אני מערבבת את זה תוך כדי שכל הירקות יתחילו להצטרב. עכשיו, שימו לב, אני כבר אמשיך איתך, אבל עוד דבר, תראו, את הפלפל החריף אני עוד משאירה בצד, כי אני אכניס אותו לקארי. את האפונה, אני לקחתי אפונה של סנפרוסט קפואה, אבל אני אכניס אותה גם לקראת הסוף, כי אין לה מה להתבשל עכשיו. הירקות האלה, כולל הסלמון, צריכים כרגע להצטרב, ותוך כדי גם להתרכך, אוקיי? אז גם כדי לא להרעיש לכם, אני חושבת שאני אכסה את זה עכשיו. רגע, יש שתי שאלות שאני לא אפספס. קודם כל, נכון, אז תתחילי להקריא לי. יאללה, איזו מחבת את משתמשת, שואלים אותנו כאן? אז זהו, תראו, הרבה פעמים שואלים אותי את השאלה הזאת, עכשיו בא לי להגיד לכם לקרוזה וכל מיני כאלה, אבל בסופו של דבר, מחבת שהיא נון-סטיק, היא מחבת חשובה, היא טובה, וחשוב לא לפצוע אותה עם סכין או עם מזלג, כי אז היא נעשית מאוד רעילה, ותבדקו את המחבטות שלכם, זה לא חשוב של איזו חברה, איקאה יכולה להיות מצוינת גם, אבל שימו לב, לבדוק את הסירים ואת המחבטות מדי פעם, ואם הם נפצעו, לזרוק לפח, קנות חדש. כן, אבל שלך מאוד יפה, אז תגלי לנו את הסירים. שלי יפה, אז לחברה קוראים פדריני, חברה איטלקית, נחמדה. יפה, ראיתי שהיא יפה. תגידי לי, יש טופו מסוימת שאת ממליצה עליה, חברת טופו שאת ממליצה עליה? אני עובדת המון בסדנאות עם טופו קדיטה,
מאוד אוקיי. אוהבת טופו קדיטה. עכשיו, תראו, בשלב הזה, לפני שאני מתחילה להכין את האורז, מה שאני אעשה, אני רק אקבל קצת במלח ופלפל, לא שמה כלום, רק מלח ופלפל, כי כל הטעמים הולכים להיכנס אצלי בקארי, אוקיי? עכשיו, אני יכולה להמשיך ולצרוב את זה ככה במחבת. עכשיו, לפעמים מחבת יכולה גם לשרוף את הירקות וגם לשרף בעצמה, אז מה שאני עושה, אני לוקחת ממש מעט מים, אולי רבע כוס, אולי פחות, ואני אשקה את המחבת במעט מים רק בשביל שהירקות יוכלו להתאדות ולהצטרב תוך כדי, בסדר? זה רק בשביל שבתחתית המחבת יהיו נוזלים. עכשיו תסגרו את המחבת, ובעצם סיימנו את החלק הראשון של כל התבשיל הזה. החלק הבא יהיה רק לשים בבלנדר את הקארי, להכין את הקארי, ולצקת אותו על הירקות. אז בעצם סיימנו עם חלק כזה, זה כאילו לא נעים לי כמה זה פשוט, אבל זאת אחלה מנה. ועכשיו השאלה אם את רוצה שנעשה, אם יש עוד שאלות, או שאת רוצה שאני אתחיל להכין את האורז, מה נראה לך? שאלות, אני חושבת ששאלתי את כל השאלות. אוקיי. אנחנו יכולות אז להמשיך לדבר ולהתמסר תוך כדי. האם יש אנשים שצריכים שאני אחכה רגע לפני שנתחיל עם האורז? לא, אין צורך, הם יקבלו את זה מוקלט גם אחר כך. יקבלו מוקלט, יופי. אז תראו, יופי. אז מה שאני עושה עם האורז זה דבר מאוד פשוט. אני לוקחת אורז בסמטי, אוקיי? מי שחשוב לו לשטוף, שישטוף. לי זה פחות חשוב באורז בסמטי, זה יותר חשוב לי באורזים מלאים, שמכילים הרבה ארסן. באורז בסמטי זה ממש פחות חשוב לי, אני פשוט לוקחת אותו כמו שהוא, זאת אומרת, בלי השריה קודמת, בלי כלום. אני עושה בלי השריה, אבל שוב, זה כאן, את יודעת, באורז לא מתווכחים, גם אני ככה, ולא שמתי... זה כמעט עדתי. ועוד לא שמתי כלום, הדלקתי את האש ושמתי את האורז. מה שאני רוצה להוסיף לו, זה קצת מלח, אני שמתי 2 כוסות אורז, בסדר? קצת מלח, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות, זה להוסיף כוס של קרם קוקוס או חלב קוקוס, מי שקרם קוקוס זה כבד לו, שיקח חלב קוקוס, אבל הקרם קוקוס יש משהו בזה שהוא עשיר ומוסיף למנה, אז אני לוקחת כוס של קרם קוקוס, ואחר כך אני אוסיף עוד 1.5 כוס מים, אוקיי? זה הכל. אז יש לי פה 1.5 כוס, תגידי, עילית, סך הכל, כמה זמן התבשיל ירקות הולך להיות על האש, סך הכל? כלום, ממש 10 דקות, רבע שעה, עד שהירקות מתרככים. מתרככים, הבנתי. ועוד פעם, איילה שואלת אם אין שמן באורז, ואין שמן באורז. האורז לא דורש שמן, מכיוון שהקרם קוקוס מספיק שמן, הוא ייתן לנו, זה גם, אנחנו לא רוצים להכביד על המנה. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לחכות שזה ירתח, בעצם זה מכוסה כרגע בנוזלים, יש פה גם את הקרם קוקוס וגם את המים, נחכה שזה ירתח, נוריד את האש, וניתן לזה בין 5 דקות ל7 דקות להתבשל, נכבה את האש, ונשאיר את הסיר סגור, ועד שהירקות יהיו מוכנים, ועד שהעוגה שלנו תהיה מוכנה, עד שהקארי שלנו יהיה מוכן, האורז גם כבר יהיה מוכן, הוא ימשיך להתאדות בכלי הסגור, אוקיי, זאת אומרת שסך הכל שמת 2 כוסות אורז, כוס חלב קוקוס, ועוד 1.5 כוס מים. נכון. אוקיי. עכשיו, בגדול, מה שאנחנו צריכים להגיע זה למצב שיש לנו בערך ככה איזה 2-3 סנטימטר מעל האורז של נוזלים. אז אם אתם רואים שזה לא נניח כיסה לכם את האורז, או משהו במידות, לא יודעת, לא היה מדויק, תחפשו את הרווח הזה, של כיסוי הנוזלים על האורז, בסדר? אוקיי. עכשיו, אצלי זה כבר מתחיל לרתוח, אז ברגע שזה רותח, ברגע שכל הסיר יבעבע, אני פשוט אעביר לאש קטנה, עוד פעם, מי ששואל אם האורז היה שטוף, אז האורז לא היה שטוף, הוא נכנס מהאריזה ישר לסיר, נכון. ומישהי כאן כותבת, תפוח אדמה וקולורבי לוקח להם המון זמן להתרכך, איך יכול להיות 10 דקות?
אם קוביות, תעשי זה הגודל של קוביות הקובייה. קטנות, נכון, זה נכון, הגודל אם של תעשי הקובייה. קוביות קטנות, כמו שאני עשיתי, את תראי שבתוך 10 דקות, הכל רך. עכשיו, שימו לב, אנחנו לא רוצים את זה רך סמרטוט, אנחנו רוצים את זה על דנטה, וזה חשוב, אוקיי? עכשיו, אני חושבת שמה שאנחנו יכולים לעשות בינתיים, הנה, אצלי האורז ממש רותח, אני מניחה את האש, עכשיו אני אתן לו 10 דקות, פחות, 5 דקות, 7 דקות. עכשיו, אנחנו יכולות ככה, יש אנחנו יכולות לגבי, להמשיך סליחה לדבר, עילית שאני כן, שואלת, כן. לגבי הקרם קוקוס, יש לך איזושהי חברה שהיא מועדפת עלייך? אז תראי, אני משתמשת בזה, זה נקרא צ'אוקוהו, whatever, אבל זה קרם קוקוס שאפשר למצוא אותו, פעם מצאנו אותו רק בחנויות טבע, היום הוא כבר כמעט בכל סופר ומכולת וכולי. יופי, מצוין. אני מעדיפה את אלה על פני הפחיות, רק בשביל שיש בהם הרבה פחות חומרים משמרים, לא חושבת שאין בכלל, אבל בפחיות יש המון חומר משמר, ובזה ממש ממש מעט. כלומר, זה הרי גורל, בסדר? עכשיו, יש את זה, אני קניתי את הגדולים, אבל יש גם קטנים, קרטונים קטנים, אז פשוט תחפשו את זה, בסדר? כן, ולמי ששאל, שמנו מלח באורז בהתחלה, את משתמשת במלח ים אטלנטי, נכון? אם אני זוכרת נכון? יפה, אני משתמשת או במלח ים אטלנטי, או כרגע יש לי הימלאיה, מלח ים אטלנטי ומלח הימלאיה, הם שני המלחים שנמצאים אצלי בקביעות במטבח, אין לי מלח אחר בבית, ורק בשביל העובדה שבמלחים האלה, גם במלח ים האטלנטי וגם במלח ההימלאיה, יש לנו הרבה מאוד מינרלים שמגיעים באופן טבעי למלח. כל המינרלים שהם מאוד מאוד חיוניים לגוף, ואשלגן ומגנזיום וסידן, כל אלה נמצאים במלחים, רק במלח הרגיל שאנחנו קונים, מלח שולחן, מה שנקרא, או מלח רץ, הוציאו לנו בעצם את כל המרכיבים האלה, והשאירו לנו, בדיוק, השאירו לנו רק את ה-NaCl, בעצם את הנטרן כלור, וזה, אני חושבת שזה פשוט מטעמים מסחריים, זה גם זמן מדף יותר ארוך, יותר קל למכור את זה, יותר קל לשמור את זה, אז חבל. אז זה באמת מלחים שהם יותר יקרים, אבל לא נורא, זה נראה לי שווה. שואלים כמה אם אין באורז רעלים, שבגללם עדיף לשטוף אותו לפני הבישול, אבל אני כמוך מהאריזה לסיר, זה מתבשל. זהו, אז אני הזכרתי את זה קודם, אמרנו שבאמת באורז מלא, אורז בר, כל האורזים המלאים, כן צריך לרחוץ אותם, מכיוון שבאמת מתלבש על הקליפה המון ארסן, זה אותו חומר רעיל שמי ששואל, בטח שואל על זה. באורז הבסמטי, באורז יסמין, זה אורזים מקולפים. אין סיבה להעביר את זה בשטיפה. אוקיי? בסדר. לגבי המלח האטלנטי, את משתמשת בכתום, אם אני זוכרת נכון, לא באפור. פשוט אני... לא, המלח האטלנטי הוא בדרך כלל אפור ולח, והמלח הימלאיה, זה המלח, אני מקווה שאתם רואים אותו, אני גם קונה אותו בצורה הדקה שלו, שהוא גרוס לגמרי, לא בגושים העבים, ואז קל לי להשתמש בו גם לסלט, כדי לא להרגיש את הגושים, וגם לתבשילים. בסדר? אוקיי, אני כבר עונה. שוב, לגבי האורז, יש לנו כוס אחת של חלב קוקוס, וכוס וחצי מים. נכון. עכשיו, תראו, תוך כדי שאנחנו מדברים, ואני נותנת לירקות להתרכך בינתיים, מה שאני עושה זה מדליקה, אם האש תדלק לי, איזה קטע שזה קורה לי מדי פעם בסדנאות. טוב, תראו, אני אשים את זה בלהבה הזאת, אבל, אוקיי, נעביר את האורז לכאן, כי את האורז כבר ראיתם. יופי. עכשיו, מה שאני רוצה, זה להתחיל להכין בעצם את ההכנה לעוגה. עכשיו, העוגה הזאת, רגע, תעצרי את העוגה, יקירה שלי, שנייה, אני פה מופצצת בשאלות. קדימה. האם כמות מלח ההימלאיה שאת שמה היא זהה לכמות מלח גס, במידה ואנחנו משתמשים במלח גס רגיל? אני יודעת שזה פחות מלוח ההימלאיה, נכון? זה לפעמים טיפה פחות מלוח. עכשיו, למה? כי כמו שאמרתי, במלח רגיל, מלח שולחן, אנחנו מוציאים את המינרלים,
וברגע שאנחנו מוצאים את המינרלים, ואנחנו לוקחים קמצוץ כזה של מלח, אז יש בו רק את המלח, רק את הנתרן כלור, זאת אומרת, זה רק המלוח נמצא שם, כן, אבל בסופו שבמלחים של האחרים דבר יש עוד דברים אחרים. נכון, במלח הימלאיה לשים קצת יותר ממה שאנחנו רגילים לשים, נכון, אם זה מלח נכון, גס רגיל. את נכון. האפונה ואת הטרד את תוסיפי בשלב יותר מאוחר. אפונה וטרד אני מוסיפה עוד מעט. כן, כן. לא שכחתי אותם. עכשיו, בסדר. בינתיים בסיר קטן, מה שאני עושה, זה ממיסה, אפשר גם במיקרו, לא חייבים בסיר קטן, אני ממיסה 100 גרם חמאה, מי שלא רוצה חמאה ולא נראה לי טוב, יכול 100 גרם של שמן קוקוס, ומי שלא רוצה שמן קוקוס, יכול גי, שאני משתמשת המון בגי בבית שלי, אני גם מכינה גי לבד, הבדל מהותי מאוד בין הגי לבין החמאה הרגילה, אם יהיה לכם שאלות אני אשמח לענות על זה, אבל בכל מקרה, אני כרגע ממיסה 100 גרם שומן כלשהו, שמן קוקוס, חמאה, גי, לא חשוב מה, ולתוך הסיר הקטן הזה, או בקערה למיקרו, אני ממיסה גם 100 גרם של שוקולד, כמו שאמרתי לכם, היום 70%, אני עושה לעצמי הנחה גדולה בזכותכם, והיום אני אהנה מעוגת שוקולד 70%, אוקיי? שואלים אותנו כאן מה זה גי, גי זו חמאה מזוקקת, שמשתמשים בה רבות במטבחים כמו המטבח ההודי, במטבחים... דרך אגב, ואתי, גם במטבח הערבי, זה פשוט נקרא סמנה. נכון, במטבח התימני אני יודעת, נכון. כן. במטבח הערבי אני פחות נתקלתי בזה. בכל מקרה מדובר על חמאה מזוקקת, שהיתרונות הבריאותיים שלה הם שילית. אני לא מרבה להשתמש בזה, לכן אני לא... אז כן, אני אענה על זה. תראו, התחלנו לדבר על חלבון במזון. אז יש לנו חלבון, החלבון של החיטה נקרא גלוטן, החלבון של החלב נקרא קזאין. כשאנחנו מכינים גי, או שאנחנו קונים גי, צריך להבין מה זה התהליך הזה. לוקחים חמאה, כמו שהיא, את הגושים האלה, אני לוקחת בדרך כלל כמה גושים בבת אחת, ואני על אש מאוד מאוד קטנה, ממיסה את החמאה, ומבשלת אותה במשך שעה וחצי, ומה שקורה, שלאט לאט החלבון, כלומר כל המוצקי חלב של החמאה, פשוט שוקעים לתוך השומן הזה, ומה שנשאר לנו, זה בעצם רק השומן המזוקק. שמן מזוקק, כמו שמן קנולה, כמו שמן זית, נשאר לנו רק השומן, וכשאנחנו מסננים, אנחנו נפטרים מהחלבון, ובעצם מקבלים פיור שומן פנימה, אוקיי? ומי שרגיש למוצרי חלב, שזה עוד דבר שצריך להגיד, אתי, הרבה פעמים אנשים שרגישים למוצרי חלב, כולם מדברים על הסוכר של החלב. על הלקטוז. על הלקטוז, אבל זה לא בהכרח נכון. אנחנו מזהים הרבה פעמים שהבעיה היא דווקא בחלבון של החלב. חלבון שהוא הרבה יותר קשה לעיכול. נכון, ויש בזה הרבה היגיון גם. כי מה זה החלב הזה? האם זה חלב שנועדנו לאכול אותו? כשאת מסתכלת על ההרכב החלבוני של החלב, על ההרכב של חומצות האמינו בחלב, את יכולה לראות שההרכב של החלבון הזה הוא שונה בתכלית מחלב אם, או חלב עז, אוקיי? אז... שואלים אותי, את שמת כרגע 100 גרם חמאה, וכך תפיסת שוקולד, נכון? כן, 100 גרם שוקולד ו100 גרם חמאה. 100 גרם שוקולד על 100 גרם חמאה. נכון. עכשיו השוקולד שלי כבר נמס בתוך החמאה. בתוך החמאה. כן, אני נותנת לזה טיפה להתקרר, ובינתיים מה שאני אעשה, אני אקח 3 ביצים ואשבור אותם פנים על הקערה. למה לא ישר אני מערבב את הביצים בתוך העיסה החמה הזאת? כי אני לא רוצה ביצים מקושקשות. זהו, הם תתבשלנה, ברור. כן, נכון, אז גם אחרי, את תכף תראי, כשאני אוסיף את הביצים, אני אוסיף את הקמח שקדים, אני אוסיף את הביצים, ורק בסוף אני תוך כדי ערבוב וקירור של המסה, אני אערבב הכל, אוקיי? ובעצם, תראו, זאת העוגה, העוגה היא נורא פשוטה, אבל היא ללא גלוטן, היא מאוד מפנקת, צריך להקפיד על הזמן תנור שלה, אנחנו נקפיד על 9 דקות, אולי אפילו 8 דקות, כי אנחנו רוצים שכשאנחנו חותכים את העוגה ולוקחים מן הביס, אנחנו רוצים את המפל שוקולד הזה. חבל על הזמן. רגע, תגלי לנו אם יש איזשהו תחליף לביצים, אם ניסית אי פעם לעשות את זה עם משהו אחר מלבד ביצים. תראי, את העוגה הזאת פחות, אבל אני רוצה להגיד לך, תראי, אני מבשלת המון והופעה המון בלי ביצים,
וכל מיני סוגים. אז תיכנסו לאינסטגרם שלי, למאפים בריאים, או מאפים ללא גלוטן. נכון, שם יש לנו מתכונים נהדרים ללחם גם, אני יודעת. חבל על הזמן, יש לחמים, ויש מאפים, ויש מתוקים, יש מלא מלא דברים, שכל אחד יוכל למצוא את עצמו שם, כלומר, גם בשרנים, גם טבעוניים, גם כאלה שאוכלים פשוט בריא, דגים, ירקות, זה, יש כל כך הרבה highlights שם, שכל אחד יוכל למצוא את עצמו, אוקיי? תגידי לי, בגלל הזמן אפייה הקצר של הביצים, האם זה מתאים לנשים בהיריון, או שאנחנו על הגבול? אז ככה, נשים בהיריון שלא ישירו את הלבה, שבמקום 8-9 דקות, שיעשו 12 דקות, אז תצא לנו בת ספוג. כן, כן, אנחנו לא רוצים להסתבך. לא שזה כזה, כן, כן. למה להסתבך? סחבתם עד עכשיו, תשארו איתנו, בדיוק. עכשיו, אז ככה, תראו, קשקשתי פה 3 ביצים, ואני רוצה להוסיף להם גם 3 כפות קמח שקדים. קמח שקדים אצלי במטבח הוא מלך, אני קונה אותו בקילוגרמים. עכשיו תראו, זה מאוד מאוד יקר, אז מה שאני מציעה לכם, זה למצוא ספק טוב, שיכול להביא לכם הביתה בקילוגרמים, ואז אתם תוכלו לזנוח את כל הקמחים האחרים שלכם, להשתמש רק בקמח שקדים, וזה הבדלים משמעותיים. אם אתם תמצאו ספק מספיק טוב, אתם תוכלו לראות שבמקום לשלם בחנות טבע 70 או 80 שקל לקילו, אתם תשלמו 35 שקלים לקילו. רגע, שנייה, לפני זה, כל קמח, כל מתכון שאני עושה עם קמח, אני יכולה להחליף אותו אחד לאחד עם קמח שקדים, אם זה פשטידה. תלוי איזה מתכונים. כן, דברים כאלה כן, פשטידות, וגם כל מיני סוגים של מאפים, כן, אבל שוב, תלוי מה את מכינה, אז אני לא יכולה להגיד... לא, אני אומרת, זאת אומרת, זה לא גורף. לא, זה לא גורף. זה לא גורף, אבל שוב, כנסו לאינסטגרם, תאמינו לי, אתם תמצאו את עצמכם שם, חבל על הזמן. תגידי לי, את הספק הזה את יכולה באינסטגרם שלך לפרסם, או להגיד לנו את השם, או אני אין לי בעיה. אני תכף, אתי, תרשמי לך את זה, ולקראת סוף המפגש, אני אוריד את הטלפון הזה, שאני בעצם ככה שמתי אותו פה גם כדי לראות אתכם. בסדר, שלא תהיה פה לנו השידור, בסדר. בדיוק, אז עכשיו אני למשל רואה פה את כולכם, אני רואה את המטבח, אבל הזמן כמה קמח צריך, 3 כפות, הנה, רואה, גם אני מצליחה לקרוא. לא, את מבשלת, אל תקחי לי את העבודה שלי עכשיו. בסדר. את לא רוצה שאני אחליף אותך במטבח הרי, נכון? את לא רוצה. טוב, עכשיו תראו, אז הרבבתי 3 ביצים ו3 כפות קמח שקדים. מה שאני עושה עכשיו, זה, אני מוסיפה לגמרי לאט, ותוך כדי ערבוב עם המטרפה, אני מוסיפה את השוקולד. לאט ותוך כדי ערבוב, הערבוב מקרר לנו את המסה, וככה זה פשוט לא יבשל לנו את הביצים, אוקיי? כן. אני מקווה שרואים טוב. אני לא חזקה בכשרות, אבל הקמח שקדים ראוי ונכון לפסח? לפסח, כן. כן, בטח. כן, למה לא? זה אחלה עוגה לפסח. עכשיו תראו, אני אעשה אותה היום בתבניות קטנות, כאלה אישיות, אבל המנה, הכמות שהנחיתי אתכם לעשות כאן, מתאימה לעוגה קטנה. אז אם אתם עושים עוגה יותר גדולה משפחתית, פשוט תכפילו כמויות, בסדר? יופי, אז יש לנו כאן מסה שכבר מריחה טוב ובא לי עליה, ודרך אגב, תגידי לי, במקום קמח שקדים את יכולה... כבר רכים. תגידי לי, אילית, יש לך רעיון לקמח אחר חוץ משקדים אם מישהו אלרגי? בזה כן, יכול להיות, תראי, מכיוון שהשוקולד הוא חזק ויודע להסתיר הרבה טעמים, יכול להיות גם קמח עדשים. זה חומוס, נכון? יכול להיות, קמח חומוס הוא דומיננטי מדי, אבל קמח עדשים יכול להיות טוב, קמח קינוע, קמח קוסמת. יש המון קמחים, אוקיי? עכשיו, במתכון ששלחת, או שאנחנו שלחנו, היה כתוב להקציף את הביצים עם סוכר, אז בעצם בגלל ששמת שוקולד מתוק יותר, הורדת את הסוכר. אני שמתי שוקולד 70%, אז אני לא מוסיפה סוכר, אוקיי? נכון, זה תוסיפו, תאמינו לי, לא צריך. נכון, אבל באמת תאמינו לי שלא צריך. עכשיו תראו, אני בעצם, אני מתחילה לחלק את זה לתבניות מאפן האלה שלי, אוקיי? לא, זה מדהים כמה זה פשוט להכנה, זה פשוט... זה מזעזע. כל הסדנה הזאת נורא פשוטה, אני ממש לא נעים לי מכם. אוקיי, עכשיו,
תראו, אוקיי. אז הנה, אני טוב, גמרתי. תבניות מאפינס כאלה יפות אפשר בכל חנות אפייה לרכוש. כל חנות בישול. כל חנות בישול, אפייה, כל קוקסטור כזה, אוקיי? מה שכן, לא שימו לב שזה נאנסטיק. אז זהו, לא שימנת אותה כי היא לא שימנתי, לא מה, זה שימנתי, תכף סיליקון? תראו. זה לא סיליקון, אבל זה איזשהו חומר כזה, אולי טפלוני כזה, שהן פשוט לא נדבקות, אני אחרי זה אקח אותם כזה ממש, אני אוציא אותם בקלות החוצה. לי יצאו מזה 6 מנות. אוקיי. ואתם מבקשים נונסטיק. תבנית למאפינס כאלה שהיא נונסטיק, אוקיי? עכשיו, אני מכניסה לתנור, כי הרי כבר חיממנו אותו מבעוד מועד, בתיה עוזיאל, ואני שמה על 8 דקות כדי להטריע. ובעצם, בואו נראה, תראו, אני מחבה את האורז. למה אני מחבה את האורז? כי, אני אעביר אותו כאן שתוכלו להסתכל עליו, אני לא פותחת את המכסה, האורז חייב להמשיך להתאדות, אבל אם תציצו באורז ותפנו קצת אורזים עם מזלג אפילו, בלי לשרוט את הסיר, אבל תפנו קצת בין האורזים, תוכלו לראות שכל הנוזלים יתאדו, וחלק נספגו בתוך האורז. זה הזמן לכבות את האש, אוקיי? אם יש למישהו עדיין נוזלים, חכו עוד קצת ותחבו עוד דקה או 2, בסדר? אוקיי. ובעצם מה שנשאר לנו זה רק החלק האחרון שהוא הקרי בעצם. תראו, הירקות כבר די, תכף אני אגיד לכם אם זה יתרכך או לא, לאלה ש... דואגים. זה יותר מדי רך. אוקיי. אוקיי? אני ממש מכבה את האש אצלי, כי אני רוצה לשמור את זה רך על דנטה, כזה, אוקיי? והסלמון כבר אצלי מוכן והכל. עכשיו, בואו נדבר רגע על הקארי, כי הקארי, אני חושבת שזה פשוט אחת המנות הכי מוצלחות אצלי בסדנאות הפרונטליות שאני עושה, רגע, אני אנקה פה את השוקולד. עכשיו, תראו, הקארי הזה זה המצאת המאה, היום אנחנו נעשה אותו עם הירקות, אבל תוך כדי שנעשה אותו אני גם רוצה להסביר לכם על עוד מנות שאני עושה, אבל לפני כן תראו, אתם זוכרים את האפונה שעוד לא שמנו? זה הזמן, אני מפזרת את האפונה. עוד 2 שאלות קצרות על העוגה, אם אפשר לעשות את זה במנג'טים? בטח, אפשר לעשות במנג'טים. במנג'טים, והאם אפשר לעשות את זה בתפנית של עוגה אינגליש קייק כזו? אז כן, אמרתי שכן, אבל גם אמרתי שהכמות לא עכשיו של הכמות לא תספיק לאינגליש קייק, תכפילו. בסדר? אוקיי, בסדר גמור. יופי. עכשיו תראו, קודם כל, תשימו לב, אני ככה רגע עוד מגבת. עצמת אותה בחום של אפייה רגילה? כן, 180 מעלות, תנור רגיל. עכשיו, תראו. תנור רגיל 180 מעלות, אוקיי. תראו, הסיר כרגע נראה ככה. ומה שמת בפנים אפונה? שמתי את האפונה ושמתי גם את הטרד. אני אפילו לא ממשיכה כרגע לבשל, כי מה שאני אעשה, זה רק אסגור את המכסה, האפונה לאט לאט תתרכך, אבל תישאר קצת קרנצ'י. הטרד אוהב להישאר חצי חי, חצי מת, חצי מבושל, ובואו נעשה את הקארי עד שהעוגה שלנו תהיה מוכנה. אז מה אני לוקחת לקארי? אני לוקחת זר יפה של כוסברה, אוקיי? עכשיו, אני גם לא כותמת לו אפילו את הגבעולים. תראו, בגבעולים יש המון מינרלים, המון ויטמינים, הרבה יותר מבעלים עצמם. אז ברגע שהכל הופך להיות פה רסק וכזה פייסט, אז דווקא אני אשאיר את הגבעולים, זה לא שאנחנו צריכים ללעוס אותם, אוקיי? אז הכנסתי זר כמעט שלם של כוסברה, אני יכולה לתת נגיעת בזיליקום קלה, אני לא רוצה יותר מדי בזיליקום, מכיוון שאני לא רוצה טעם של פסטו איטלקי, אני דווקא רוצה לקחת את זה יותר לכיוון האוריינטלי, אוקיי? יופי. עכשיו אני שמה קצת מלח, לא הרבה, כי שמנו כבר מלח בירקות, פלפל שחור. עכשיו, פלפל חריף, תשאלו אותי כמה, לא יודעת, אני תואמת. חריף, אצלי חריף, אז אני שמה כמות מסוימת, תתאמו קצת,
ותוסיפו כמה שמתחשק לכם. ג'ינג'ר, אני אקלף חלק ממנו. דרך אגב, אתם מכירים את השיטה של לקלף בכף? ג'ינג'ר לא. בכף, תראו איזה יופי. איך אני אראה לכם? תראו. זה ממש מקלף כמו קולפן, זה נהדר, ואז זה מבזבז פחות, נכון. פחות זה. אבל צריך סבלנות. אז מי שאין לו סבלנות, מבזבז קצת חומר בצער רב. אני רוצה, רגע, יש לי עוד כמה שאלות בענייני. יאללה, שאלות, אני איתך. האם אנחנו מכפילים את הכמויות של החומרים, אז זמני האפייה משתנים? שאלה טובה. מה שאני הייתי עושה, אם מכפילים את הכמויות, כן, הייתי עושה נניח במקום 8 דקות אפייה, הייתי עושה, לא מכפילים, הייתי עושה 10 דקות אפייה. לא. 12 כבר יכול לייבש לך. ייבש אותה, אז 10 דקות. כן. שואלים פה על תחליף לכוסברה, שזה יהיה קשה, נראה לי. כן, אז לא קשה, מה שאפשר לעשות זה ככה. אפשר לקחת כל מיני ירוקים אחרים, למשל את הטרד הטרי שנשאר לנו, למשל קצת פטרוזיליה, קצת בזיליקום, יכול להיות מנגולד, רוקט, כל מיני כאלה, ירוקים. פשוט בזיליקום ייקח אותנו לכיוון הפסטו הרגיל. כן. בגלל זה אני נרתעת מזה, אבל זה רק אני, ותרגישו נוח לעשות את זה גם עם בזיליקום. אבל כן למלא שיהיה חופן ירוק. עכשיו, לחופן הירוק הזה אני מכניסה גם פלפל חריף, אני מכניסה ג'ינג'ר, כמות יפה, מין חופנון כזה של ג'ינג'ר. כן, זה די הרבה יחסית לג'ינג'ר, מה שאת שמה. כן, אני אוהבת, כי תכף תראי איך זה הולך להיטמע בתוך כל הקרם קוקוס וזה. עכשיו אני אכניס גם 2 שיני שום, ועכשיו אני אקח את הקרם קוקוס, ואני אקח, בוא נגיד 2 כוסות, או 1.5 כוס של קרם קוקוס. בעצם מכסה את כל הירוקים, את מכסה בקרם קוקוס. בערך, כן, ככה, משהו כזה. אוקיי, הנה אתם יכולים לראות. תגידי, אם היית משתמשת בפלפל חריף שלם, את היית שמה גם את הגרגירים? את הגרעינים? כן. כן. תראו, רוב החריפות נמצאת בחרצנים, אז תתאמו ותראו, כן? תמננו את זה לפי הטעם שלכם, אוקיי? עכשיו, ככה, סגרתי את זה טוב, שמה בבלנדר שלי, עושה קליק, סוגרת טוב, אמרתי? רגע, כי לא עשיתי את זה, והכל ישפריץ לי, אבל הנה, אני עכשיו אעשה כזה, ואני אעשה את זה בקונצים. יופי. מה שאני רוצה לוודא, זה שהשום והכל בעצם נטחן, טעים להלאה, אבל אני חושבת שאני אתן לזה עוד שוון קטן, ננקה פה את האסון שקרה לי, יופי. עכשיו, ניתן לזה עוד כזה אחד קטן, יופי. זה הרוטב שלי. עכשיו בואו נדבר רגע על הרוטב. למה את הרוטב אני לא שמה בתחילת הבישול, למשל, וזה, תדעו לכם, זה חייבים לזכור את זה. הנה, עברו לנו 8 דקות ביעף. רגע, בואו נבדוק. לא. אוקיי, תראו. זה תפח, זה נראה יפה, זה תכף יצנח קצת, אל תדאגי. אבל אני רואה שהליבה נשארת חיה, כזו נוזלת, כן. אז זה מה שכיף, ותכף אנחנו ניתן בזה איזה חפירה. עכשיו, גם שימו לב, ככל שנשאיר את זה במחבת החמה, זה ימשיך להיאפות. אז יכול להיות שמה שהייתי עושה, זה לוקחת איזושהי צלחת, אני רוצה לשמור דווקא על הלאבה הזו. עכשיו תראו גם, אתם מצליחים לראות טוב את התבנית? די. אז תראו,
איך זה לא באיזה נדבק, קלות, מדהים. בדיוק, באיזה כן. קלות היא יוצאת מהתבנית, אוקיי? אז בואו נוציא את העוגה רק כדי שהיא באמת לא תמשיך ליפות לנו בתבנית. אוקיי. עכשיו תראו, אני פשוט אראה לכם את העוגה ככה, עירומה כמו שהיא, אבל אם אתם רוצים להגיש אותה, למשל בפסח, אתם יכולים להגיש אותה עם אבקת סוכר מעל, אתם יכולים להגיש אותה פשוט עם פירות יער מלמעלה, למשל קצפת, אני מאוד אוהבת להגיש אותה עם קצפת של קרם קוקוס. אני מקררת קרם קוקוס במקרר, ואז טוחנת אותו בבלנדר, ויוצאת קצפת מדהימה. אז זה טוב גם לקשרות וגם לזה. עכשיו בואו נחזור רגע לתבשיל. התבשיל, שימו לב שאני לא הכנסתי את הקארי בעודו מתבשל. למה? כי הקרם קוקוס, כמו גם שמנת מתוקה וכל מיני כאלה, הם נשברים בבישול, אוקיי? אז אני בעצם נתתי לכל הירקות כרגע להתבשל, ועכשיו אני אוסיף להם את הקארי, ותן להם ערבוב טוב, ובעצם זאת המנה שלנו. אפשר לתת לזה עוד חימום קל אם רוצים, אבל definitely לא לבשל, אוקיי? חימום קל כן, אבל לא בישול. עכשיו, תכף אני אראה לכם כמה יפה המנה הזאת, ועל אורז לבן, זה פשוט אחת המנות היפות בעיניי. כמה צבעים. תראו. צריכים לראות? מקסים, כן, כן, שילוב צבעים. מקסים, מקסים, תכף אני אעשה לנו צלחות. צלחות זה הכי... כן, עכשיו, אבל אני רוצה לספר משהו על הקארי, בסדר? כי בסך הכל כבר רוב הדברים מוכנים, ונשאר לנו לצלחת, ואולי יש לכם גם עוד שאלות, אז כזה. אבל רציתי להגיד משהו על הקארי הזה. הקארי הזה שראיתם כמה פשוט הוא להכנה, אני עושה איתו המון המון דברים, ואני רוצה לתת לכם דוגמה. למשל, אני יכולה לקחת אורז רגיל, אורז בסמטי, לבשל אותו כרגיל, כאורז רגיל, לקחת חלק מהקארי הזה, נניח חצי מהכמות, ואחרי שהאורז מוכן, פשוט לערבב את הקארי עם האורז, דווקא לא עם ירקות, עם האורז, לשים אותו בתבנית, לשים עליו כמה חתיכות סלמון, להכניס לתנור, ואז האורז עם הקארי נאפה בתנור, חלק ממנו יוצא קרנצ'י, הדגים נהיים אפויים וצלויים כראוי, ויוצא לנו איזשהו תבשיל מדהים של אורז ירוק עם דגים מעל. למשל, זו מנה שאני עושה אותה המון המון עם הקארי הזה. אותו דבר אפשר לעשות עם טופו, אותו דבר אפשר לעשות עם פרגיות וכולי. עוד דבר שאני עושה, הקארי הזה בעצם, אצלי הוא נמצא במקרר, הוא כמו לקנות קארי מוכן שאני יכולה להשתמש בו בכל מצב. אז אני מכינה תמיד כמות יותר גדולה, ואז נניח אני רוצה לעשות חזה עוף מהיר, אז אני לוקחת את החזה עוף, ואני קצת צורבת אותו ככה בלי כלום במחבת, מוסיפה את הקארי, נותנת עוד בישול ממש מהיר, כי אתם זוכרים שזה מתפרק, ומגישה את זה על אורז לבן, על פסטה זוקיני, על anything, אוקיי? אוקיי. רגע, אז אני יכולה לשאול אותך כמה שאלות, כי אנחנו מופצצות פה? יאללה, כמה שאלות? יופי. האם ברוטב קארי אפשר חלב קוקוס במקום קרם קוקוס? כן, התשובה היא כן. חלב קוקוס הוא הרבה פחות קשיר. תעני בקצרה עכשיו. מה שהכנו בבלנדר זה הרוטב קארי, שאותו את יכולה לשמור גם כמה ימים במקרר אחר כך. נכון מאוד, נכון. יופי. מישהי פה אומרת שהיא שמה פלפל שלם, כמובן שאני גם בעד החריף. כמה זמן הקארי הזה יכול להחזיק במקרר, הילית? לפי דעתי, שבועיים. שבועיים עם הקרם קוקוס. כן, כן. אוקיי, בסדר. עכשיו, מנת הירקות פחות מתאימה להכנה מראש, כמו לערב החג, או שאת מכינה את הקארי בנפרד ואת הירקות? אז יופי, שאלה מצוינת. לערב החג, מה שהייתי עושה, זה מכינת הירקות כבר מבשלת אותם, בודקת דרגת קושי שלהם, לא מבשלת יותר מדי, אל תשכחו שהם גם ממשיכים להתבשל במחבת. בקיצור, אבל מכינה את זה מראש, מכינה את הקארי מראש, בהגשה רק שופכת, נותנת חימום קל ומגישה. יפה. יש לך תחליף לקרם קוקוס? עכשיו תגידי לנו שמנת מתוקה.
קודם כל שמנת מתוקה, אכן את צודקת. תראי, יכול להיות גם חלב, יכול להיות זה, אבל את יודעת, שלא ישמעו כן, אותנו. אנחנו, כן, אז חלב או... זהו, אינסטגרם שלך, הילית? האינסטגרם שלי הילית סביר צידון. אולי אנחנו תשלחו להם את נשלח זה את זה, יחד עם אנחנו המתכונים. נשלח קישור, אנחנו נשלח דרך אגב, גם קישור. במתכונים ששלחתי לך יש את האינסטגרם למטה, אוקיי. אבל במילה אחת, הילית סביר צידון, ובינתיים, תראו, לפני שאנחנו נפרדים, אני אקח מזלג, ותראו, בזהירות רבה, מה שאני עושה זה מפרידה את האורז. אני רוצה שהאורז יצא כזה גם על דנטה, וגם אחד מופרד. תראו איזה יופי יצא האורז הזה, ממש אחד מופרד, תענוג. לכל מי ששואל על המתכונים, אנחנו נשלח את ההקלטה של התוכנית לכל מי שנרשם ונוכח, כך שתוכלו להקשיב ולרשום ולחזור, והיא תשמח גם לענות לשאלות באינסטגרם שלה בהמשך. עכשיו תראי לנו איך את מצלחתת, בבקשה. עכשיו צלחות מאוד מאוד פשוט. דרך אגב, אני עכשיו אעשה צלחות אישי, כן? אבל אם אתם רוצים להגיש את זה נניח בערב החג, אז הייתי לוקחת איזו תבנית גדולה או איזו צלחת הגשה גדולה, שמה את כל האורז מלמטה, שמה הר של ירקות מעל, וזורקת כמה עלי כוסברה מעל, כפי שאני אעשה עכשיו. אז תראו, אני פשוט לוקחת ככה את הירקות כמו שהם, אני תכף אקרב לכם את זה למצלמה, שתראו כמה הדבר הזה יפה, וכמה הוא בריא, וכמה הוא פשוט, וכמה הוא טעים. תראו, אנחנו בכלום זמן עשינו פה גם מנה עיקרית, וגם קינוח. ממש. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אקח, הנה, נשארו לי פה כמה עלי כוסברה, כאלה קטנים, אני פשוט אזרוק מעל. מי שרוצה יגיש את זה גם עם פלח ליים ליד, גם מקסים, ובבקשה. ממש כיף, האורז מתחבא לו פה למטה, תראו איזה יופי, תראו, זה הביס, אוקיי? הרגת אותנו, הילית. הרגתי אתכם. את לא בשלת, את יושבת במשרד ושואלת. אני לא יכולה, אני לא יכולה. גם למצלמה משמאלך. אני אראה את זה גם למצלמה פה, אתה צודק, זה באמת... יופי, מצוין. תראו. את שוטפת את הכוסברה ונותנת לה להתייבש? איך זה עובד אצלך, הסיפור הזה? אני שוטפת את הכוסברה בהחלט, ונותנת לה להתייבש בהחלט. תראי לנו כמו שאומרים בסטיסל, בהחלט. אז זהו, עכשיו, זאת המנה הזאת. תראי לצלחת של הקינוחים, כמו שהראית לנו במצלמה השמאלית, בבקשה. כן, תכף, רגע. אני לוקחת ביס, לא, את לא בסדר, הילית. את לא בסדר. אני שולחת לך בגט טקסי. עכשיו, אוקיי. עכשיו תראו, זה אני אראה קודם כל למצלמה הזאת. תראו, אני אשבור אותה ביד רק בשביל שתראו. כן, איך זה נשפך. את הדבר הנוראי הזה. וואו. אוקיי? כן. זה כזה, זה הכל נשפך. אוקיי? אני אראה לכם גם פה למצלמה הזו. זה הכל כזה רך ונימוך וטעים. זה נורא והיום בקיצור. זה קשה. נכון. את הקארי שואלים מתי שמים בסוף הבישול, אחרי שהירקות מבושלים. את הקארי שמים בסוף הבישול, אחרי שהירקות רכים ומבושלים. ואפילו האש כבר מחובאת, ופשוט שמים את זה ונותנים לזה עם החום של הירקות. נכון. הנה, אני רואה שאנשים כבר בישלו ויצא מעולה, ויצא טעים. אוי, איזה יופי. כן, אפשר להקפיא את העוגות ולהגיש בערב. אפשר להקפיא את העוגות. זה 10 דקות הכנה, נו. אפשר להקפיא. כן, אבל כשאת מכינה הרבה דברים זה יכול להלחיץ. זהו, אז חלק כבר הלכו לאכול וטעים למות, ותאים מוסיפים ביחד עם ירקות, נכון? צ'יק צ'ק את ה... אוי, רגע, איפה אתם? הנה אתם. כן, שימו לב שאת הקארי מגישים כשרוצים לאכול, אוקיי? לא לבשל אותו, זה הכי חשוב, כי הקרם קוקוס פשוט יישבר לכם. אוקיי? כולם מחמיאים לה, מלא מחמאות. כולם מחמיאים לי. נכון. אוקיי. היה ממש כיף. ממש כיף. נכון, נהנינו מכל רגע. וחבל שאני לא לידך לאכול.
ואחרי נורא חבל, אתי. שהקפאנו את העוגות, איך אנחנו מחממים אותם בעצם? מה שאני הייתי עושה, זה חימום מאוד מאוד קצר. מה זה אומר? זה אומר לעטוף אותם, נניח, תעטפו אותם כבר כשאתם עכשיו מקפיאים אותם, תעטפו אותם בנייר כסף. כשאתם רוצים לחמם, שימו חום גבוה, 200-250 מעלות, ותכניסו לדקה. כלומר, תפשירו לפני, ותכניסו אותם מופשרים דקה. כלומר, זה רק צריבה, כי אנחנו רוצים לשמור את הלבה. יפה. עכשיו, את הטופו מקפיצים בדיוק כמו הדג, ביחד עם הירקות, באותו זמן, אותו דבר. נכון. ואת נהדרת, ואת נהדרת, ואת נהדרת, ויצא היסטרי, ואת נהדרת. אני אשמח גם להקלטה. את תקבלי, מגיע. ואני אוכל פשוט לראות גם אתכם. אז יופי, אז אני מקווה שנהנתם, ואני נהניתי. אנחנו מאוד נהנינו, הילי, תודה רבה, ואני רוצה רק שתי מילים לומר, אז כמו שאני שמחה מאוד על כל המשתתפות והמשתתפים, ועל החדשים שהצטרפו אלינו, זה חלק ממיזם שאנחנו עושות בחברת נילסיארט, כסדרה של הרצאות ל-well-being, לשיפור איכות חיים מכל ההיבטים, עם של התזונה, עם רגשי, עם נפשי, עם תוספי תזונה, זאת אומרת, כל מה שאנחנו יכולות לתת מהידע שלנו, ולארח. גם אנטי-אייג'ינג? גם אנטי-אייג'ינג, הייתה הדרכה של אנטי-אייג'ינג, הייתה הדרכה ולא קראתי. זה היה מצוין, נכון, ואנחנו כמובן נעשה סדנאות נוספות עם הילית, כי זה באמת נגיש, וקל מאוד להכנה, ואני אשמח מאוד שתפנו אלינו באינסטגרם לגבי נושאים שתרצו שנרחיב סדנאות בסגנון הזה, ואנחנו נפרסם גם באינסטגרם שלנו את הקישור לאינסטגרם של הילית, תקבלנה הקלטה של התוכנית, ולילה טוב, והילית, שוב תודה רבה מאוד מאוד. לילה טוב, ותודה רבה לכם. להתראות, ביי ביי. להתראות, ביי ביי.